כסובס, דף צדיק זין, השום מתחיל בעזרת השם, סוף שורה ראשונה. דיברנו שאלמוני יכולה למכור מנכסה הישראלים למזוינס. כיצד מוכרת, כמה היא מוכרת בכל פעם? כי למכור קרקע מדי קטנה, היא לא תשיג את המחיר האמיתי. למכור קרקע מדי גדולה לכמות זמן מדי גדולה, ייתכן שלא תצטרך כל כך הרבה זמן מזוינס, היא תתחתן. אז מה המחירה הראויה? אומר רבי דוניאל ברב קטין אמר רבונה מוכרת אחת ל-12 חודש, היא מוכרת קרקע שהסכום שהיא תקבל עליה זה מזוינס שהיא צריכה ל-12 חודש, זה קרקע די בגודל סביר. מצד שני, ולוקח מפרנס אחת ל-30 יום, הוא לא נותן לה את כל הכסף מיידי, כי אולי לא תצטרך את הכל, אלא כל חודש נותן לה את המזוינס של אותו חודש, ואם באמצע התחתנה, אז את שאר הכסף הוא נותן לישראלים. לרב יהודה אומר, לא ל-12 חודש, רק מוכרת ל-6 חודשים, ולוקח מפרנס אחת ל-30 יום. תניא כבסיידא רבונה, מוכרת ל-12 חודש ולוקח מפרנס אחת ל-30 יום. תניא כבסיידא רב יהודה, מוכרת ל-6 חודשים ולוקח מפרנס אחת ל-30 יום. אומר המימר, הלכסה מוכרת ל-6 חודשים ולוקח מפרנס אחת ל-30 יום. אומר לרבה של המימר דרב הונה, מי? אתה לא סבור מה שרב הונה אמר שמוכרת אחת ל-12 חודש? אומר לי, לא ישמיע לי את דבריו, כי לא אמר, לא יסביר לי. בואו מיני מרב שישס, מוכרת למזוינס, אם אחר קרקו יש לה ישראלים כדי שיהיה לה מזוינס. ועכשיו היא באה לגבות את הכסובה, היא באה לישראלים, כבר אין להם קרקעות. מהו שתחזור ותטריף לכסובה? האם כיוון שהקרקעות משועבדות לכסובה יכולה לחזור על הלקוחה שהיא עצמה מכרה להם ולטרוף מהם את הקרקעות לכסובה או לא? אז זה ברור שאם הכרעיס המחירה הייתה עליה, אז היא עצמה לא יכולה לטרוף. אבל מה? קום מבוילו בן רב יוסף. דום רב יוסף, ארמלסי אלמנה דה זובין היא מכרה קרקעות של הישראלים כדי לגבות את כסובוסו או כדי לגבות מזוינס, אחריוס המחירה שהיא כתבה אחריות שאם יטרפו מהם אז יעזרו לקבל את הכסף, היה עשמי. הם חוזרים לישראלים, כי אליהם היה החוב, לא עליה היה החוב. כמובן שהם לא צריכים לפרוע את האחריוס, רק מן החוסים שהם ירשו מאביהם. אותו דבר הוא בידין את דזובין, שבזן מוכר כדי לתת כסובה או מזוינס לאלמונה, אחריוס היה עשמי. אז לכן הספק, מהי? כיוון אחריוס היה עשמי טורפו, היא כמו בעל חויב זר שבא לטרוף את הלקוחס, גם לה יש חוב על הקרקעוס והיא טורפת, והם יחזרו על הישראלים, על האחריוס שיש להם. או ידיל ממוצע אמרה לה, הלקוחס יכולים לומר לאלמונה, נעיד אחריוס דאלמי, לא יקבל לסילוך, לא קיבלת על עצמך אחריוס, אם יטרפו מפני חוב אחר של הבעל, נחזור על הישראלים ולא עלייך, אבל אחריוס זה להפשוך מדקויבול לקביליס, וכי לא קיבלת על עצמך שאת עצמך לא תבואי לטרוף מאיתנו. זה הספק. או אמר להוט ניסו, למדנו בברייסה. מוי חרס ואוי לכס מניחס הישראלים, לצריך מזוינו יסאו, עד כדי כסובוסו, עד שלא יוותר קרקע ליורשים, כדי שיהיו הכסובה. ברגע שהיא מגיעה לגבול, שאם היא תמכור עוד כבר לא יישאר לה מאיפה לגבות את הכסובה, שתפסיק למכור, וסמך לו שתיק בכסובוסו בן השאר, על אותו שאר יהיה סמך לגבות משם את כסובוסו. דהיינו ברגע שנגמרו הקרקויס עד הסכום של הכסובה, שתשאיר את הקרקעות ותפסיק למכור. אומר טויסס, אז מה היא תרוויח? שיהיה לה כסובה ולא יהיה לה מזוינס. אומר טויסס, כן, כי כסובה מקבלת כל הכסף מזומן, מזוינס רק פעם בחודש, ועוד דברים כמו שטויסס מסביר. מה רואים כאן? שמע מנו שירו, אם דווקא אם משיירת קרקע אצל הישראלים, יהיה לה מאיפה לגבות את הכסובה, לא ישיר או לא. ואם אתה אומר שאפשר לטרוף, אז היא תוכל לחזור ולטרוף מאלה שהיא מכרה להם למזוינס. אומרת הגמרא, מי אומר? ודילמה באמת יכולה לטרוף, רק הברייסה יצא טוי וקום אשמלון שתשאיר אצל הישראלים מאיפה לקחת את הכסובה, כי אם יצטרך ללכת ללקוח אז לא יקראו לו הדרניסק, שלא יקראו לה זו שחוזרת במחירתה. אם כן, ליסנה גוי וכסובוסו מן השאר, ממי סמך לו, שמע מינו שזה הסמיכה שלה, אם לא, לא יהיה לה מאיפה לגבות, שירו אין, לא ישירו לוי. אז באמת רואים מכאן שאחריוס דנפשו קבילס עלו שהיא לא תטרוף חזרה מהלקוחס לצורך כסובוסו. דרך אגב, דן הגימורי בנושא אחר של מקח וממכר. איבוי לו, זובין ולהצטרוך אליהו זוזה. אדם מכר קרקע, והוא לא התנה בשעס המחירה למה הוא מוכר זאת, אבל ידוע לנו, לכולם ידוע שהוא מכר זאת לצורך מסוים. למשל, הוא רצה בדמי הקרקע לקנות סחורה מסוימת או קרקע מסוימת, ולמעשה בפועל, כשהוא בא לקנות את זה, אז המוכר חזר בו, לא היה לו מה לעשות עם זה. האם הדרס וינה או לא הדרס וינה? האם אנחנו אומרים הוא לא מוכר על תנאי ודבורם שבלב אינו דבורים? או שמו כן יכול לחזור בו מתי נסמק כך טועס, כיוון שזה ידוע לכולם שזו הייתה המטרה, אז זה בליב או בלב כל אדום. תושמה, דהו גברי דזובין אראי לרב פופה, למה הוא מכר את הקרקע לרב פופה? להצטריך לזוז זה למי זמן תוירו, היה צריך את הכסף כדי לקנות עם זה שברים. לסויף לא הצטריך לי,
בסוף הוא לא יצטרך לקנות את השברים. למשל, זה שמחר את השברים לא רצה למכור לו. אז הוא חזר לרב פופה, והאדרן יעלה רב פופה להרי. רב פופה יחזיר לו את הקרקע, אז רואים שצריך להחזיר. אומרת הגמור, זה לא ראיה, ייתכן שרב פופה לפני מישור עשה דין ודעבד, המעיקר הדין, אולי צריך להחזיר לו. תושמע, מעשה שהיה, דרו בצורת לדבר בן ארדוי, הייתה בצורת בן ארדוי, וכל השערים של החיטים התייקרו מאוד. זבנינו כולם לפדניו, כולם מכרו את הארמונות שלהם, כדי לקנות עם הכסף חיטים. לסוף, אחרי שמכרו, עושו חיטה. הגיע שפע של חיטים, מקום אחר דרך הנהר, והם לא הצטרכו את כל הכסף. אומר לו רב נחמן, דינו דהדרה פדנה למוריו. זה בליב ובלב כל אודום, והמקח חוזר, וכולם יכולים לחזור בהם מהמקח של הפדנה. אז רואים שהמקח חוזר. אומרת הגמרא סמנם, הזבינה בתוהו סבי. אנחנו מדברים באופן שהתחדש דבר. דהיינו, אחרי שהוא מחר, אז המוכר שהוא תכנן לקנות אצלו חזר בו. הוא הדין כאן. אם אחרי שמחרו את הפדנה, אז יצא לדרך איזה ספינה עם חיטים, אז הספק שלנו. אבל כאן מדובר שלכתחילה אקה מקחתו הוא סגמור. דהיגלו המיסה, אחר כך התגלה דארבה בעיקולה וקיימן. הספינה מלאת החיטים כבר עמדה כאן סמוך לנרדוי, הכיוון שגדל הנהר, אז הספינה הייתה צריכה לעשות עיקוף כדי להגיע לכאן. ממילא בשס המחיר זה קיים בטעות, כי החיטים כבר היו כאן. אבל באופן שהמחירה לא הייתה בטעות, אלא אחר כך, למשל, חזרו בהם אחרי החיטים לא רצו למכור, או שבאו חיטים מקום אחר שהם יצאו לדרך רק אחרי המחירה, אז זה הספק שלנו. אז במעשה אין ראיה. ומוסיפה הגימורה, אי אוכה בדרך כלל זו קושייה, וכך לומד קנטויסס, רש לומד שאי אוכה זו ראיה לתירוץ. היינו דומה לרומי בר שמואל הרב נחמן, על פי הפסק שלך, אם כן נמצא איסו מכשין או לא סיד לובי, אף אחד לא רוצה לקנות קרקעות בעתיד, כי אמרו, מחר תחזור בך. אומר לי, אוטו כל יום בצורת השכיחה, לא צריך לחשוש לכזה דבר, כי זה לא שכיח. אומר לי, הין, מהצורת בן ארדוי משכח שכיחה. מסביר רש"י כך. אז אם החשש הוא שבצורת משכח שכיח, וחיישין אל החשש הזה שעוד פעם יהיה כזה מקרה שהספינה תהיה סמוכה, זה אפשר להבין, זה דבר די שכיח, וממילא, אז זה חשש שמחמתו, יש את החשש שמחשינו לא סידלובי. אבל אם העניין הוא שבאו חיטים מקום אחר שיצאו לדרך אחרי המחירה, יצאו לדרך מקום קרוב, כי הם הגיעו די מיידי, ואז במקום קרוב לא מסתבר שכאן יש בצורת במקום קרוב לשפע, אז הדבר שלא שכיח. או שהגיע ולא רצו למכור לו, ממילא אז הדבר לא שכיח, זה, אנחנו רוצים לבטל את המחיר עם משום זום ולצטריך ולזוזה, זה דבר שלא שכיח כאלו מקרים. אלו מאי, באמת מה היה מדובר כאן, שההתגלה שבאמת היה כאן מקחתו הוא סגמור, כי הספינה הייתה בדרך, אז מילה, אין מכאן ראיה לספק שלנו. אבל למעשה פוסק את הגמור והילחסה, זובין ולהצטריך ולזוזה, הדרה זווינה, כי זה בליבה ולב כל אודום שזו הייתה מטרת המחירה, אז כאילו שהמחירה הייתה על תנאי, וכיוון שלא התקיים התנאי, המקח בטל. אומרת המשנה, בדרך כלל כשאדם יש לו חוב על חברו, הוא לא יכול ללכת ולמכור מנכסי חברו, אלא בבזן. אבל אלמונה, בין מנו הירוסין, שאז אין לה מזוינס, היא באה רק לגבות את כסובוסו, בין הנישואין שאז היא באה לגבות גם מזוינס, מוי חרס מנכסה הישואימים שלא היא בבזן. למה? נראה בגמורי. רב שמעון מאמין הנישואין, שאז היא מוכרת למזוינס, מוי חרס שלא היא בבזן. אומר רש"י שאי אפשר להיות יושבת ומתענה עד שיזדקקו לבזן. אבל מנו הירוסין, שאז המחיר היא רק לכסובה, לא יתאים כל אלה בבזן, נשאין לו מזוינס, רק כסובה, אז זה כמו שער בעל חויב. מסיים רב שימן, נראה בגמור מה הבא להוסיף, וכל שאין לו מזוינס, לא יתאים כל אלו בבזן. אומרת הגמורה, מי שלי ממנה ניסוין, אז מובן שתנא קמא אומר שאפשר למכור שלו בבזן, משום מזוינס, כמו שאמרנו, אי אפשר לומר לאישה, תטעני עד שבזן יזדקקו לך. אלה מנו הירוסין, מאי תימא, לא יטריחו את החכם לבוא לבזן, כמו שער מוציא שטר חויב. מביאה הגמור שתי דרכים. דרך ראשונה אמרו למישום חינה. אומר רש"י, שיהיו בעליהן לחן ביניהן, ולא ימנעו אנשים מלנסה לאנשים. נשים יראו שכדאי להתחתן, בסוף מקבלים כסוב ואפשר למכור שלו בבזן. רבי יוחנן אמר, לפי שאין אודום רויצה שתסבע זה אישתה בבזן, אז אומרים שהוא לכתחילה הסכים שתוכל למכור שלו בבזן. מהי בעיניי הבדל להלוכה? היא כביניי הוא גרושו. למען דומה משום חינה? גרושו נמי בו יחין, אומר רש"י, תקנתן משום חינה, אז גרושו גם שריתה קונס חכום ממי, ולא מאהבת האיש. הלקח, מה לי אהובו לאיש, מה לי סנור, צריך לעשות את התקונה הזו. למען דומה, לפי שלא דמרו יצא שתסבע זה אישתה בבזן, גרושו לא יכפס לי, ואז לכול העלמי יצטרך למכור דווקא בבזן. מקשה הגימורת, נן המשנה שמיד נראה, הוא גרושו, לעתים כואר אלה בבזן.
עכשיו כך, בי ישלם למען דומה לפי שאינודם רואי צ'ס באזי ישתו בבזן, גרוש הוליך פסלה כמו שהסברנו, אלא למען דומה משום חיני, גרוש שנה מבוי חיין, או נהגי מורה או מענה, המשנה לאלון ששונה שגרוש נתים קורא בבזן, רב שימני, שהוא סובר שלכסו ולעולם לא תמכור אלא בבזן. הקשהגי מורה רב שימוין, או אותו נלי רישה, מה למדנו שלמוני מן האירוסן לא תמכור אלא בבזן. למה? כיוון שמוכרת רק לכסובה. עונה הגמור בכל זאת היו צריכים לשנות גם שגרושו תמכור רק בבזן. כי הייתי חושב מה עוד אתי מאלמונו מן האירוסן הוא דלוי נופי שכן דידו. אומר רשי, לא הייתה לה חיבת ביה. ממילא מי תצטרך לתרוח ללכת לבזן לגבות את כסובוסו לא יירה בעיני אנשים עם יתרחה זו וזה לא ימנע מהם להתחתן. אבל גרושו מן הניסוין שכבר הייתה חיבת ביה. דנופי שכן דידו. אם תיבו יחין כי אם תגיד לה לתרוח בבזן אז לא ירצו להתחתן. אז לכן היו צריכים לשנות זאת, אבל זה הכל לשיטת רב שמעון. אומרת הגמרא נמי תנינא. גם זה שנינו במשנה שלנו, ולא צריך לשנות זאת במשנה לאלון, אז בהכרח שהמשנה לאלון זה חכם. מה שנינו במשנה שלנו, שרב שמעון מסיים כל שאינו מזוינס, לא יתאים קורא לו בבזן. מה הוא צריך להוסיף? לעשוי מה אליו? לעשוי גרושו, שגם היא, אפילו גרושו מן הנישואין, גם היא מוכרת רק בבזן. אומרת הגמרא לא. באמת זה לא כוונת רב שמעון. ומה שרב שמעון אומר לאלון זה דברי רב שמעון במשנה הבאה. ומה רב שמעון בא להוסיף בסיום שנתנו? לעשויה מגורשס ואינו מגורשס כדא רבי זיירא. דאמר רב זיירא, כל מוקרים שאומרו מגורשס ואינו מגורשס, בא לו חייב במזונסו. למשל, יש משנה מסכת גיטין, אדם זרק גט לאשתו ברשות הרבים, סופק הגט נפל קרוב לה, סופק קורב לו, שם כמה דרכים, בתוך דל דמס, יכול להשתמר, כמה דרכים שם בגימור גיטין, הספק מגורשת, ספק אינה מגורשת. אז רב זיירא אומר, שהוא חייב במזונותיה. למה? לכאורה, מועצים החייבו לא בוראי, ייתכן שהיא מגורשת וגרושו, הוא לא צריך לתת המזוינס. כיוון שהוא מונע ממנה להתחתן, כל זמן שהוא לא נותן לה גט חדש, אז הוא חייב במזונסו. אבל המשנה שלנו באה דרך אגב לומר לנו, שאין אוכנה מה, שכל זמן שהם חיים ביחד, אז הם צריך לתת למזוינס, כיוון שהוא מונע ממנה להתחתן, כל זמן שהוא חי בעולם. אבל אחרי שהוא מת, אז כעת אף אחד לא מונע ממנה להתחתן. אלו מה? היא אומרת, אולי הגט לא חל, ואז אני אלמונה מגיע למזוינס, אומרים לה, מועצים החווי רוי, או לא בוראי. זה החידוש המשנתנו, אומר רשי, נלמד לדברי רשי בפנים, כפי שאמר, שו מגיע לדברי רשי. יש עוד דרכים ברשי. אומר רשי, מגורשס ולא מגורשס, ונדלג על שתי המילים הראשונות, ולא ילהשמין את דולטים כל לכסובוס אלה בבזן. כי הרי, זה רק לכסובה. דהו, מאלמונה מן האירוסן, כאן גורסים מן האירוסן שמין אלו של כסובה מוכרים רק בבזן. אלו אגב אורך הדרך אגב השמינן, למגורשת ואינה מגורשת, כגון זרק לגיטה ספק קרוב לו, ספק קרוב לו בושו סרבים. אין לה מזוינס מן היסי ממימס, וממילא, כיוון שאין לה מזוינס רק כסובה, אז היא מוכרת רק בבזן. אז למעשה נשאר שבאמת ייתכן שהמשנה לאלון שגרושו לא יתאים כל בבזן, זה לשיטת רב שמעון, לפי חכמים, גם גרושו משום חינה מוכרת שלא בבזן. תושמע, למדנו כשם שמוכרת שלא בבזן, היא עצמה, כך יורשו אם היא מתה, והיורשים שלה באים לגבות את הכסובה מנכסי היסיימים של בעלה, יורש אקסובוסו מויכים שלו בבזן. עכשיו כך, בי ישלי למען דומה לפי שנותם רואי תסבאזי ישתו בבזן. אז אומרים, כאיכת דאי היא לא הניחה לדי תסבאזי, יורשו נע ולא הניחה לדי לבזו, הוא גם לא רוצה שהיורשים שלה יצטרכו להתבזות. אלא למען דומה משום חינו, יורשו, מה יחי ניקה? אומר רשי, הרי נתרחים לבזן אנשים הם, הבנים שלה ירשו אותה. אז מה אכפת לי שמצטרכו לתרוח? אין כאן נשיאתכם בעיני אנשים שירצו להתחתן? מה יחי ניקה? עונה הגמור, תרגמו, הוא לא. הוא לא, כגון שיורשו, יורשו סוף ביטו יחויסו. לא היו לבנים רק בנות, אז הבת ירשה אותה, והיא עכשיו באה לגבות את הכסובה. או שכלל לא היו לילדים, ואז אחותה יורשת אותה. אם אין לה אחים. ואז, אז רוצים שהבת תראה, כדאי להתחתן? היא אומרת שבאתי לגבות את הכסובה של אמא שלי, אז יכלתי למכור שלה בבזן, הוא הדין אחותה, ולכן יש כן סיבה של חינה גם באופן זה. אומרת המשנה, כמו שנראה כאן במשנה יש עוד מחלויקס בין רב שמעון לחכמים. התנקמה של המשנה הוא רב שמעון. מה המחלויקס? המחלויקס היא, הרי כל זמן שלא נתנו כסובה לאלמונה, מגיע למזוינס. ברגע שהיא באה והיא גבתה את כסובוסו, שוב היא כבר לא מקבלת מזוינס מניחס היסיימים. מה קורה במקרה שהיא גבתה חלק מהכסובה? רב שמעון סובר שברגע שהיא קיבלה חלק מהכסובה, היא כבר הפסידה מזוינסו. חכמים סוברים כל מה שלא קיבלה את כל כסובוסו, עדיין יש לה זכות למזוינס. עכשיו אומרת הנקמה שזה רב שמעון לשיטתו, כמו שהגמור תסביר, שהוא הרי סובר, שהגמור תביא שזה עתנו רב שמעון, והרי רב שמעון סובר במשנה שעברה,
שלמזוינס, מוכרים שלו בבזן, אבל לכסובה, מוכרים דווקא בבזן. לכן אומר רבשים, הם מוכרו כסובוסו עם מקצוסו, עם אחרה מקצת מהנכוסים, כדי לגבות את כל כסובוסו, או רק חלק מכסובוסו, או מישכנו כסובוסו עם מקצוסו. היא לקחה הלוואה, והיא משכנה את הסדה משעבדת לכסובוסו, בין עם כל כסובוסו, בין עם רק חלק מכסובוסו. אז זה גם נחשב כגביעת הכסובה. נוסו כסובוסו לך, נתת מתנה לאחר, או עם מקצוסו. לעתים קורס השאר כדי להשלים את הסכום של הכסובה שלה, אלא בבזן. כי כבר אין לה מזוינס ברגע שהיא גבדה אפילו רק חלק מהכסובה. ולכסובה מוכרים רק בבזן. אנחנו רואים אומרים, מוי חרס היא אפילו 4-5 פרומים, היא מוכרת בינתיים לכסובה לפרקים לפרקים, ואף על פי כן, בין זה לזה, הוא מוי חרס למזוינס שלו בבזן. כי ברגע שלא גבדה את כל הכסובה מגיע למזוינס, וחוכם לשיטו סום של מזוינס שלו למכור שלו בבזן, אז לכן יכולה להמשיך למכור למזוינס שלו בבזן. עכשיו הציטוי וקומה שלנו, כמו שהגימור אמרה להיל, בשעה שהיא מוכרת הקרקעות, אז היא מפרשת בשטר מה הייתה מטרת המכירה, וכויסבס למזוינס מוכרתי, בזה היא כותבת לכסובה מוכרתי, כי אם היא לא תכתוב אז יאמרו שאת הכל היא מכרה למזוינס, ויאמרו שהיא רעבתנית ולא רצו להתחתן איתה. מסיים את המשנה הוא גרושו, לא יתימכר אלא בבזן, מביא רשי, למדנו שתי פירושים ליל. לפי המנדאומה ששיטס חכומים שיכולה למכור שלו בבזן לכסובה, זה משום אינו רואיץ אשתיס באזה, בגרושו רואיץ אשתיס באזה, אז זה כשיטס חכומים כאן, לא רק לרב שימן. למנדאומה משום חינה, אז זה סיום המשנה הוא כדברי רב שימן. אומרת הגמורה, מסניס מה למי הוא התנקמה של המשנה? רב שימני, מסביר השיט המקובצס, ודאי שאת החלק הזה ששנינו במשנה שרב שימן סובר שלכסובה אי אפשר למכור מחוץ לבזן, זה ודאי שזה רב שימן. אבל איפה רואים שרב שימן הוא באמת התנא שסובר שגם בגביעת מקצת כסובה כבר מפסידה מזוינסו? רואים זה בברייסא דתניא. מוכרו כסובוסו, מישכנו כסובוסו, אוסוסו כסובוסו, הפויטק היא לאחר, היא לוותה כסף ואמרה זה יהיה הפויטק ומזה תגבה את החוב, אין לו מזוינס דווקא שכל הכסובה. דיבר רב מאיר, רב שמעון אמר, אף על פי שלא מוכרו ולמישכנו כסובוסו למחציסו, והוא הדין אפילו פחות ממחצית, איבדו מזוינסו. אומרת הגמור לממרי, כתוב בפסוק, כסף איש כל כמוי הרב סולס, מזה למדים כסובה. רב שמעון סובה, דולי אמרין הם מקצס כסף ככל כסף. כסף הכוונה, כל הכסף, אם עדיין כל הכסף מגיע לה, אז מגיע למזוינס. ברגע שלא מגיע לה את כל הכסף, כל הכסובה, אז כל לא מגיע למזוינס. הרבו נוסף, רמין הם מקצס כסף ככל כסף. שכתוב כסף, אז הכוונה אפילו מקצת מהכסף, כלומר שחייבים לה חלק מהכסובה, מגיע למזוינס. אז בזה הם נחלקו, או איפכה שמנלו בדיוק להפך שיטתם, לתניה. נאמר בכהן גודל, והוא אישו בבסולאו איכוך. דורשים בבסולאו פרט לבויגרס שכלו בסולאו. בוגרת שעברה חצי שנה מאז שנעשתה נערו, אז הבתולים שלה כבר לא מושלמים, אז היא כבר לא בסולאו לכהן גודל. דיבר רמיו, רב לוז ורב שימן מכשיר בבוגרס מותר לו להתחתן בבוגרס. אז רואים שבדיוק להפך, שכתוב בסולאו, לפי רב מאיר הכוונה בתולו מלאה, לפי רב שימן הכוונה אפילו בסולאו חלקית, אז למה בכסף מתהפכים השיטות? עונה הגמורה, באמת הם לשיטתם כאן, רק אוסם בקרוי פליגר דורשים את הפסוק בבסולאו. רמי אוסובה בסולו, אילו היה כתוב בפסוק והוא אישו בסולו ייקח, אז כשם שבכסף הוא אומר שמקצס כסף ככל כסף, אז גם בבסולו, אפילו מקצס בסולי, בבוגרס כשרה לכהן גודל. אבל לא כתוב בסולו, כתוב בסולהו, עד איקו כולו בסולים, בבוגרס לא. עכשיו יש עוד דרשה כתוב בית מיותרת בבסולאו, בכדר כהן שלא יכדר כהן, אומר רשי, במקום בתולים הקפידה כתוב. אבל ניבה לו שלא יקדר כה והיא נערו, היא לא בוגרת, שאיר לכהן גודל. רב לוז ורב שימן סברי, אילו היה כתוב, הוא אישו בסולו ייקח, אז לשיטתם, רב שימן לשיטתו שהוא סבר שכאן שכתוב כסף הכוונה כל כסף, אז כך גם כאן בסולו שלמה משמע. אז יש כאן איתור בסולאו, אפילו מיקסס בסולים, להכשיר את הבוגרס, בבסולאו, שהוא כל בסולאו כיום נעם באילה, שאפילו ניבה לו שלא יקדר כה, היא כבר לא בסולו, במקדר כה, מי שלא יקדר כה, היא נפסדת לכהן גודל. בביאה הגימורה היא תסדה תופסו קסה לקספה בכסובוסו. היא תפסה לגביעת הכסובה גביע כסף, אבל לא בזה מספיק ככל כסובוסו. עכשיו כותובו המזוינים הישרימים, עשוי לקמיד הרובה, אומה לו ליאסמה זילו אובו למזוינס. לס דחוש לא דרב שימן, אין מי שחושש להלוכה כרב שימן דאומר, לא יאמרין להם מקצס כסף ככל כסף, אלא הלוכה כחכומים, וכל זמן שיש חוב של מקצס הכסובה, עדיין חייבים למזוינס. עד כאן דף צדיק זין.